שלום חברים שלי, שלום יפים שלי, שלום מתוקים שלי. אבקש לא לזרוק נפצים וחזיזים בחג פורים. יש אנשים שחולי לב, נשים בהיריון, אנשים שזה מפריע להם לישון בלילה, חולי לב, אנשים שמפחדים מנפצים, זה מפריע לאנשים לישון בלילות. אתם מגזימים. נפץ יכול לחתוך לכם את האצבע ולחתוך לכם את הרגל. נפץ זה לא צחוק. פורים זה פורים, אבל את הבני זונות שאלוהים ייקח את כל מי שדורג נפצים, שיקבר אותו חי ולא ירד את הזריחה, שיראה רק תחקר. יא בני זונות, יא גושרמוטה, בן זונה, מי שזורק נפץ שאלוהים ייקח אותו לדש.